לחיות טוב, ואנחנו רוצים עכשיו לקבל כמה טיפים לשמור על עור פנים, הגוף והגוף בכלל, ואנחנו אומרים שלום לדוקטור דורית מאיר, נטורופטית ומנהלת המרכז להרזיה. שלום. האייטם הזה בשבילי. את יודעת כמה רעלים אני מכניס לגוף שלי ביום? אנחנו מדברים על סדנאות לניקוי רעלים, דרך אגב. כן. את יודעת כמה רעלים אני מכניס לגוף ביום? אני שותה עם סוכרזית. אגב, גם אם אתם שותים עם סוכר לבן, גם נכון? תבוא מהר לסדנה. מהר לסדנה. קפה. קולה. קובי, מהר אני לבוא לסדנה. מסרבת לקרוא לגלוטן רעל, די. יש עליהום מטורף על הגלוטן, די. זה חלק אינטגרלי מהתזונה שלנו. זה עדיין רעל, מה? זה לא רעל, זה חיטה. אוקיי, אז קודם כל, ניקוי רעלים זה תהליך שבעצם כל תא ותא בגוף שלנו מתנקה. כי אין מה לעשות, אנחנו היום נמצאים בעולם מערבי שאנחנו אוכלים המון מזונות עם חומרים משמרים, עם צבעי מאכל, חומרים שהם מזונות מעובדים. אנחנו גם נושמים את האוויר שיש בו המון זיהום אוויר, אותו זיהום אוויר נכנס דרך הריאות לתוך זרם הדם. יש לנו תרופות שלא מתפרקות בשלמותן, ואז התרופות האלה מגיעות חלקן, פסולת מטאבולית, לכל תאי הגוף. והכבד, שאמור לעשות עבודה מדהימה, לפנות בעצם את הרעלים מהגוף, הוא קורע תחת העומס עם כל כמות הרעלים הזאת, ועם הזמן, אותם רעלים בעצם מגיעים לתאי הגוף שלנו, ומתחילים לגרום למחלות רבות. השאלה היא סדנה כזאת, שהיא כמה, אורכה חודש? חודש ימים. חודש ימים. אז אני גומר את הסדנה הזאת, תכף נדבר על מה קורה שם, אבל גמרתי אותה, מה, אני לא יכול לחיות עכשיו כל חיי בבועה. תעשה פעם בשנה. אתה צודק, קובי, אתה צודק ב100%. אנחנו עושים את הסדנה הזאת בין פעם לפעמיים בשנה, כאשר בעצם אנחנו כל פעם, אין מה לעשות, אנחנו במשך השנה לא תמיד מתנהלים בצורה מיטבית עם האוכל. אנחנו הרבה פעמים ככה קצת אוכלים בכל מיני מקומות, נגיד הולכים לבתי מלון, מה זה שילמתי? נכון. פריירים? אין מצב. או לכל מיני אירועים שאנחנו הולכים. אז אין ספק שאנחנו לא מתנהלים בצורה אופטימלית במשך כל השנה. יש לנו המון פעמים מצבים שאנחנו אוכלים בצורה מוגזמת, יש לנו את זיהום האוויר, אנחנו עומדים הרבה פעמים ליד אנשים מעשנים, צורכים תרופות שלא מתפרקות, כך שמאוד רצוי פעם בשנה, פעמיים בשנה, לעשות את התהליך בעצם, תהליך הזה של הניקוי, והוא יוצר... מה אני אוכל במהלך הסדנה? עכשיו, מה אנחנו אוכלים במהלך הסדנה? אנחנו אוכלים אורז מלא על כל סוגיו. אנחנו אוכלים ירקות שונים שמאוד עוזרים לנקות את הגוף מרעלים. אנחנו שותים מיצי ירקות ופירות. אנחנו צורכים צמחי מרפא וחליטות צמחים שמאוד עוזרות לפנות את הרעלים, אוכלים קטניות שונות ומזונות נוספים. דקה אחת אני יכולה להגיד לכם שרעבים לא תהיו מהתהליך הזה. דקה אחת לא. עכשיו, הסדנה הזאת בעצם היא 4 מפגשים. 4 מפגשים. ואני מקבלת תפריט? מקבלים בכל תקופת הסדנה, בכל שבוע אני מלמדת איך להתנהל בשבוע הבא, ואנחנו מוסיפים כל פעם מזונות נוספים לתהליך. האם את שולחת אותי בעצם למטבח לעבוד וכל היום לבשל עצמי אוכל מיוחד? ממש, הפרעתי ממש לא. אנחנו לא עושים את זה מכיוון שאין הרבה התארגנות. זאת אומרת, התהליך הזה של התזונה הזאת, זאת תזונה שמאוד קל לבשל אותה. יש מעט מאוד התארגנות, זאת אומרת, אולי 10 דקות גג, הגזמתי 20 דקות ביום, לא יותר מזה. ובעצם התהליך הזה, אנחנו יכולים לעבור אותו גם כשאנחנו עובדים וגם בכל מצב. קיצור מומלץ לכל אחד לכל את הרעלים מהגוף. ואת התוצאות הנפלאות, שזה פשוט חבל על הזמן. מרדים בין 3 ל-11 קילוגרם בתהליך הזה. שזה המון. והמון בעיות בריאות, או נעלמות לחלוטין, או משתפרות. כמו סכרת, לחץ דם, כאבי פרקים, בעיות עור וכדומה. תודה רבה.